אז מה קורה חברים, אנחנו בסרטון, אנחנו כאילו צובעים דגלים. בטעות עשיתי כבר סרטון על זה, אבל לא היה קול אז מחקתי אותו. זה אמור להיות הדגל של ספרד עשיתי, אז כאילו והשלמתי אותו. אז הסרטון כאילו הוא נמחק, אז אני עושה חדש. זה אמור להיות סדרה שאני עושה כאילו דגלים, צובע דגלים, לפי מה שאתם אומרים לי. וכאילו מה שאתם אומרים לי אז אני אעשה. סתם יש פה את כל המדינות. עכשיו נראה לי אני אעשה מדינה קלה, אבל לא ממש. בריטניה. שמי שלא יודע, בריטניה זה כאילו אנגליה. רק עם ווילס, סקוטלנד, אירלנד, כאילו נורף אירלנד, צפון אירלנד, כן. וזהו. אז זה כאילו פשוט כחול, לבן ואדום. ותכתבו בתגובות איזה דגל עוד לעשות. בראשון יעלה, כאילו בראשון יעלה לייב של צוות המנגויים. כנסו לערוץ בראשון, אני אודיע לכם באיזה שעה. עשינו חשיפת פנים לי, ליסודי חשיפת פנים ושם, ולמנגו חשיפת פנים. ואם הוא רוצה גם כאילו נחשוף לו את השם המקורי, ואתם יודעים שלא קוראים לו מנגו. זה די ברור, נכון? חברים, אני רוצה שתשימו את מנגו בתגובות, כאילו לצוות המנגויים בתגובות, תכתבו לו חשיפת פנים, תכתבו לו מלא בתגובות חשיפת פנים, ותכתבו שלישיית קרין שלחו אותנו, או ליאו שלחו אותנו. אני אשמח אם תתעקבו, תיתנו לייק, זה עוזר לי המון בערוץ. ותכתבו בתגובות מה אתם מעדיפים, שאני כאילו אדבר יותר על הערוץ ועל איך הוא מתפתח, או על המשחק. כי אני לא יודע, יש אנשים שמעדיפים ככה, יש כאלה. אני אראה מה שיהיה הכי הרבה, אם יהיה תגובות בכלל. אם לא, נראה לי אני אמשיך לדבר על הערוץ וקצת על המשחק. הלייב לא יכול לעלות היום או מחר, כאילו יכול לעלות רק בראשון, כי מנגו לא כאילו, מנגו באילת ויסודי בחול. ביוון. אז רק בראשון תקבלו את הלייב. אם אתם רוצים שגם אני אעשה לייב ואתם לא כזה אוהבים את התוכן של מנגו, אז תגיעו ל50 עוקבים, כי יש לנו רק איזה 20 אני חושב, וזה טוב יחסית לערוץ שהוא די צעיר. לא די, מאוד צעיר. אני לא זוכר אם אמרתי, תכתבו בתגובות איזה דגלים עוד לעשות. כן, אני חושבת שאמרתי. אבל כל דגל שבא לכם. חוץ מישראל, אמריקה, ספרד ובריטניה. חברים, אני אשמח אם תירשמו לערוץ, כי אני צריך הרבה סאבים, כי המשפחה שלי, אני לא רוצה שהם יירשמו, כי אני לא מעריך את זה. כאילו אני מעריך את זה
הערוץ מתפרסם יותר, אבל אני רוצה שכאילו רק מי שבאמת אוהב את הערוץ וצופה בסרטונים יעקב, כי אם אתם לא אוהבים את הערוץ, אל תירשמו. אני לא נלחם לזה שכאילו כולם יירשמו. אני אשמח אם תירשמו אם אתם רק אוהבים את הערוץ. אם אתם לא אוהבים, אז לא. כי אני מבין, כאילו, יש מלא סרטונים של יוטיוברים קטנים שאומרים, אני רק מקבל 20 לייקים על כל סרטון. בסדר. תעבדו קשה, תקבלו יותר. תמיד זה גודל רק הערוץ. סתם בשבוע האחרון קיבלנו איזה 9 עוקבים חדשים. שזה הרבה מאוד. אנחנו על 20. מרשים. אתם זוכרים, המטרה שלנו זה 30 עוקבים, רק עוד 10, ויש לנו את המטרה הזאת. המשחק הזה ממש קל וכיף, קוראים לו Paint Flag. במילים אחרות, כאילו, תצבע דגלים. כשאנחנו מסיימים את הדגל הזה ייגמר הסרטון גם. ותדרגו את הרב שלי בכל סרטון. אם כאילו הרב שאיך אני מציל את הסרטון. אני צריכה מים. זה קצת כואב לגרון כל הרב הזה שלה. אז לא ככה מה אנחנו בסרטון חדש של הערוץ. אוקיי, סיימנו חברים, תסתכלו את הדגל, יפה יפה, מגניב. הופ. אז תגידו לי איזה דגל לעשות בסרטון הבא. אז יאללה ביי.